איתנו השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, מהליכוד כמובן. שלום לך, בוקר טוב. בוקר אור ישי, בוקר טוב למאזינים. האומנם? מה שליברמן אמר? Mm-hmm. ליברמן חזק בדיבורים, אבל הוא חזק רק בדיבורים. להזכירך, תוך 48 שעות, כן? אני הגעתי במהלך השבוע ביום שני לדיון שנערך בוועדה, לוועדה מיוחדת למיגור הפשיעה בחברה הערבית. אני חושב שזה יעד לאומי, זה יעד קודם כל של החברה הערבית, אבל של החברה הישראלית. זה לא פשיעה שמתמקדת אך ורק בתחומי החברה הערבית, וגם אם כן, עדיין הם רשאים לשירותי משטרה ואכיפה ומשפט כמו כל אזרח אחר. יש בינינו מחלוקות. מנסור עבאס נפגש איתי מספר פעמים. ככל שמדובר במיגור האלימות, אנחנו רואים עין בעין. בוודאי שבנושאים המדיניים והביטחוניים, בוודאי יש תהום פעורה בינינו. אבל אנחנו רואים שיתוף פעולה פוליטי, ואומר מנסור עבאס עצמו, אני לא פוסל תמיכה בנתניהו, בוא נראה מה יש להם להציע. קודם כל, אני מברך על כל אחד שתומך בנתניהו, אני חושב שהוא ראש ממשלה מצוין, וצריך להישאר איתנו לעוד הרבה שנים. לגבי שיתופי פעולה, אז אני אמרתי ואני חוזר ואומר, סביב נושאים שיש עליהם קונצנזוס ומיגור הפשיעה או המאבק בפשיעה בחברה הערבית הוא אחד מהם, בהחלט יש מקום לשיתופי פעולה, הרי זה מה שאנחנו כל הזמן אומרים. רגע, אבל תעשה לי סדר, תמיכה פוליטית על ידי חברי כנסת מהרשימה המשותפת, שכונו על ידי הליכוד תומכי טרור, זה דבר לגיטימי או לא לגיטימי? ישי, מה אנחנו אומרים כל הזמן? כל הזמן אנחנו אומרים ומוחים נגד חברי הכנסת של הרשימה המשותפת שיותר מעניין אותם עזה ועניינים, אתה יודע, הם הצביעו אתמול נגד הסכם שלום עם מדינה ערבית, הרי זה אבסורד. אבל אם יש נושא שעליו אנחנו מסכימים, ואני חושב שזה אינטרס של כל החברה, אז לא לשתף פעולה סביב המאבק בפשיעה של החברה הערבית? לא מבין, סוף סוף זה קורה. סוף סוף יש לנו דרך אחרת. אני חושב שזה דבר חיובי, זה דבר שצריך לברך עליו, מכל קצוות הקשת הפוליטית. ומי שזה חורה לו, אז שידבר כמו שמדבר ליברמן. לא, אבל אני זוכר שאתם האשמתם רק לפני שנה, בנובמבר 2019, בבחירות האחרונות, נאחזתם את דברים שאמר אותו חבר הכנסת מנסור עבאס כדי לומר, הם הולכים להקים ממשלת מיעוט של השמאל מרכז בתמיכת המשותפת מבחוץ, וזאת תהיה ממשלת טרור. אבל אף אחד לא מדבר איתך על הקמת ממשלת מיעוט או ממשלה אחרת יחד עם הרשימה המשותפת או חלקים ממנה. אני כן מדבר איתך על שיתופי פעולה סביב נושאים שהם בקונצנזוס, שהם אינם שנויים במחלוקת. אני הרי אמרתי לך, ישי, יש תהום פעורה בינינו בנושאים המדיניים ביטחוניים. אני לא חושב שאפשר לגשר על התהום הזאת עד לכדי, אתה דיברת על הקמת ממשלה או קואליציה וכו'. זה מה שניסו לעשות כחול לבן, כן? זה היה השוט שלהם. אנחנו נקים ממשלת מיעוט של 61, שבאמת נתמכת על קולות, דרך אגב, לא רק של עבאס מנסור. של פחות מ-61. הוא הרי מהגורמים הפחות רדיקליים, אבל יש גורמים הרבה יותר רדיקליים ברשימה המשותפת, ועליהם הם רצו להסתמך. אני אנסה לפרוט את זה לפרוטות. הורדת אחוז החסימה לפני הבחירות הבאות, זה משהו שאתה תתמוך בו? אתה שואל שאלה שיש לה השלכות רבות, אני צריך לשמוע את היתרונות, החסרונות, לא מכיר שזה על הפרק דרך אגב, לא מכיר שזה הולך להיות מובא לשולחן הממשלה, כשזה יובא לשולחן הממשלה, בוודאי נדון בזה, נשמע את המשמעויות של זה. לדעתי חבר הכנסת קארי במפלגתך הגיש הצעת חוק כזאת. יש הרבה חברי כנסת מוכשרים שמגישים הצעות חוק, כשזה מגיע לשולחן הממשלה, אנחנו דנים בזה, בדרך כלל לא לפני. אבל אתה יודע, כשמדברים על הכחשות שאנחנו שומעים ומה זה אומר ביחס למציאות, אז אני נזכר גם בפרשת ה-F-35, ששמענו הכחשה בזמן אמת לדיווח שאנחנו ברנע בידיעות אחרונות, והנה היום שר החוץ פומפאו של ארצות הברית, מאשר למכור את החמקנים האלה בעסקה של 50 מיליארד דולר לאיחוד האמירויות. אתה ידידי מרים לי להנחתה, הרי אתמול שמעת במו אוזניך, אני מניח, את שגריר האמירויות בוושינגטון, אומר באופן מפורש, זה שאנחנו רוצים את ה-F-35 כבר 6 שנים, זה כולם יודעים. אבל האישור לדבר הזה ניתן על ידי נתניהו וגנץ במשותף, רק לאחר חתימת ההסכם. הרי זה מה שאמרנו כל הזמן.
הטענה של נחום ברנע ושל אחרים הייתה שהאישור הזה ניתן עוד לפני חתימת ההסכם, ואולי אפילו כתנאי לחתימת ההסכם, וזה הוכח כדבר לא נכון. אז בוודאי שאנחנו מוכחים כאשר טוענים כלפינו דברים שאינם נכונים ואינם אמת. תראה, צפיתי בקשב רב ברעיון של יונית לוי עם שגריר איחוד האמירויות בארצות הברית, והוא אכן אמר את מה שסיפרת, אבל הוא אמר עוד משהו, הוא אמר שכבר 6 שנים איחוד האמירויות משתדלים אצל האמריקאים כדי לקבל את ה-F-35, ולא חלה שום התקדמות. ברגע שנחתמו הסכמי אברהם, נפתח הצוהר. מה זה אומר להבנתך? ובוא נצא מנקודת הנחה שאני והציבור הישראלי לא רוצים להרגיש מטומטמים. אני חושב שזה סוד גלוי וידוע שכבר שנים האמירויות מבקשות את ה-F-35. האמריקאים מעוניינים לתת להם את ה-F-35. מדינת ישראל עד כה התנגדה, לא שיש לה וטו, כן, אין למדינת ישראל וטו בעניין הזה, אבל במסגרת היחסים הקרובים שלנו, עם בת הברית הקרובה שלנו, אנחנו הבנו התנגדות. וכעת, לאחר שהצוותים המקצועיים של משרד הביטחון דנו בפרטי העסקה ובמפרט ומה היא עבר ואיך מבטיחים את העליונות האווירית של מדינת ישראל, מדינת ישראל שינתה את עמדתה ונתנה את הסכמתה. אני חושב שזה דבר לגיטימי, הגיוני, וכל איש מקצוע גם... כן, אבל אם זה כזה לגיטימי, מה הבעיה לבוא לציבור מראש ולהגיד לו, רבותיי, יש לנו הסכם שלום, יש לו מחירים, אנחנו חושבים שהמחיר הזה הוא סביר בנסיבות הקיימות, בואו נלך על זה. למה לרמות? כי זה לא... ישי, אני לא מקבל את המינוח הזה, אני דוחה אותו מכל וכל. אף אחד לא מרמה ואף אחד לא רימה. להפך, אתה מדבר על דיווח תקשורתי שהוכח כשקרי, ואתה מדבר איתי על רמאות. רגע, מי שרימה זה מי שאמר. מי שרימה זה מי שאמר שהיה סיכום מראש והובטח מראש, ובגלל שזה הובטח מראש, אז יש את החתימה הזאת. זה, כאמור, כפי שאתה ראית ושמעת, וכפי שרבים מאזרחי ישראל שמעו, איננו נכון. אבל אם הכל נולד בשבועות האחרונים, איך נחום ברנע ידע לדווח על זה כבר לפני חודשים? קודם כל, וכל מה שהוא כתב קרה בסוף. הכל נולד בשבועות האחרונים, להפך, במשך שנים אנחנו יודעים על הרצון של האמירויות לקבל את ה-F-35, על הרצון של האמריקאים למכור אותו, ועל ההתנגדות הישראלית. בעקבות כל מה שאמרתי, אני קצת מרגיש שאנחנו הולכים במעגלים, אבל אם צריך לחזור, אני אחזור. כלומר, הצוותים המקצועיים של משרד הביטחון, שבאו וראו איך שומרים על העליונות האווירית הישראלית, מה המפרט, מה הפרטים, ישראל מסכימה לדבר הזה, וזה על דעת, אגב, גם שר הביטחון גנץ, וגם ראש הממשלה נתניהו. טוב, איך קיבלת את בשורת מותו של סאיב עריקאת? תראה, הוא היה אויב, וצריך לומר זאת. הוא לא... היה חבר, לא שותף, כפי שהוא נהג לומר על עצמו פרטנר, לא, הוא היה חלק מהארגון לשחרור פלסטין, הארגון המכונה אשף, שהוקם ב-64, עוד הרבה לפני שיהודי אחד דרך על אדמת יהודה ושומרון, ואם כך, אז השאלה היא ממה רצו לשחרר את פלסטין, והתשובה היא יפו, עכו, חיפה, וכל מקום שאנחנו מכירים כמדינת ישראל. אומרים, בנפול אויבך אל תשמח, אז אולי אני לא ארקוד פה על השולחנות ואגיל, אבל אני בוודאי אינני מתאבל. השר אמיר אוחנה, בדיוק שאמרת את המילה מתאבל בהקשר של סאיב עריקאת, איבדנו אותך? אמרתי שאומרים בנפול אויבך אל תשמח, אז אני בוודאי לא ארקוד על השולחנות, אבל בוודאי שלא אתאבל על מותו, ממש לא. האם הוא היה אויב, אז איך לשיטתך הוא קיבל טיפול רפואי בבית חולים בישראל? תראה, ישראל מפעילה מדי פעם לפעם שיקול דעת בנושאים הומניטריים, כידוע לך גם מעזה. אנשים שנמצאים במצב רפואי קשה ויש אפשרות להציל אותם, ומדינת ישראל יכולה להציל אותם, היא עושה זאת. אבל אני חוזר ואומר, אין לי שום סימפתיה לסאיב עריקאת או לדרכו, ובוודאי לא לממשיכי דרכו. טוב, בהמשך השידור הזה אנחנו נדון בכך ארוכות, יהיה כאן אשף אלג'רמי ויהיה גם חבר הכנסת אחמד טיבי. בוא נדבר ברשותך, שר אמיר אוחנה, על התחומים שבאחריות משרדך. השבוע גביית הפרוטקשן בצפון, דמי החסות, עולה שלב, הגענו לירי ישיר לעבר עובד על טרקטור. יש לך, כשר הממונה, מה להבטיח לחקלאים ולבעלי העסקים? כן, התשובה היא כן. אתמול באמת הגעתי לצפון, היינו במפעל שסבל מהתופעה הזו של... הדח, מה שנקרא בשפה המשטרתית כיתת דמי חסות או פרוטקשן בשפת הרחוב. קודם כל לגבי המקרה שדיברת עליו, אז כבר אני יכול לומר לך שיש עצורים והם יובאו להערכת מעצר והמשטרה בהחלט מטפלת בזה, אבל הטיפול צריך להיות מערכתי, זה לא אירוע נקודתי, אנחנו מדברים על מערכה שלמה
וצריך לשים את הנושא של סחיטת דמי חסות, של סדח, במקום גבוה בסדר העדיפות הלאומי. אני רוצה לחדד, יש עצורים, אבל למשל אם מסתכלים על מה שקורה בנגב כבר עשרות שנים, במיוחד סביב באר שבע, בעלי עסקים שם נכנעו כבר למציאות של פרוטקשן על ידי כנופיות של עבריינים מהמגזר הבדואי בדרך כלל, שמסתווים לחברות שמירה, ובעלי עסקים לא מגישים תלונה במשטרה, הם מבקשים במשטרה לא להפריע, כי המציאות היא שהאכיפה לא מספקת, או שהמשטרה לא יכולה להעמיד שומר, שוטר מטעמה בכניסה לכל חנות שעלולה להיות מוצטת במהלך הלילה, או שבתי המשפט לא עושים את עבודתם, כך שגם אחרי שיש מעצר, ואחרי שיש תלונה, ואחרי שאדם עומד לדין, הוא משתחרר די מהר. תראה, זה באמת מתסכל מאוד מה שאמרת, אני שומע את זה מהשוטרים, ממפקדי המשטרה, שגם כשהם מצליחים לאסוף ראיות טובות, להביא את העבריין לדין, אז הוא משוחרר מהר מאוד, או שזוכה לעסקת טיעון מקלה, ובאמת לא כך נצליח להיאבק בתופעה, זה חייב להיות מאבק משולב, אתה הזכרת את בתי המשפט, זה בוודאי חוליה מרכזית, אבל גם רשויות המס, וגם הפרקליטות האזרחית, שיש לה יכולת לחלט רכוש וכולי, אנחנו צריכים לעשות שימוש בכל הכלים שעומדים לרשותנו ולשלב כלים נוספים, חקיקתיים. דיברת על הקמת חברות שמירה. אולי יש מקום לבחון מחדש את האופן שבו מקימים חברות שמירה. ואני אכן הנחיתי את משרדי לקיים בחינה כזאת, כך שלא כל אחד יוכל להקים חברת שמירה. מבחינת החוק, מבחינת מדינת ישראל, הארגונים האלה רשומים כחברות שמירה? ישי, אם תרשה לי עוד משפט. ולדחוף את הציבור כן להגיש לנו למשטרה, להפוך את האופציה הזאת לאופציה יעילה ואפקטיבית. עושים את זה א' על ידי שמירה על ביטחונם ושלומם של המתלוננים, שזה גם המשטרה וגם במקרים המתאימים הרשות להגנת עדים, וגם כמובן ענישה והרתעה מתאימים כדי שבאמת יהיה אפשר לייצר הרתעה. אגב, אכיפה והרתעה על ידי משטרת ישראל, שמענו שאיקאה התכוונו לפתוח הבוקר את הסניפים שלהם, הבהירו להם במשרד הבריאות שהם לא חיוניים ואסור להם לפתוח, אז הם דחו את הפתיחה למחר. אם וכאשר דבר כזה יקרה מחר, משטרת ישראל תהיה שם לאכוף? אם איקאה או כל מפעל אחר, כל חברה אחרת, יפתחו בניגוד לחוק, חד משמעית, גם משטרת ישראל וגם הפקחים של הרשויות המקומיות, כי רישוי עסקים זה בראש ובראשונה העניין של הרשויות המקומיות ושל הפקחים שלהם, אבל אם יש תורך גם משטרת ישראל תבוא, תרשום דוחות, ואני אגיד לך יותר מזה, אם תהיה הפרה חוזרת, גם יסגרו את העסק, כי בסמכות המשטרה גם להוציא צווי סגירה. עכשיו יש התדיינות משפטית להבנתי, האם הם עסק חיוני או לא, וזה יחליטו מאוחר יותר, אבל אם הם יפתחו שלא כחוק, המשטרה תנהג בדיוק כפי שאמרתי. איך אתה רואה כשר הממונה את העובדה שיש מגזרים פריבילגיים בהקשר של כללי הקורונה, שמולם לא מבוצעת אכיפה, אם זה 12,000 העולים לתפילה בהר הבית, ואם זה כמה מאות חרדים בהלוויה רק השבוע בירושלים? המשטרה פועלת, וזו ההנחיה שלי, באופן שוויוני כלפי כל האוכלוסיות, כלפי כל המגזרים, אתה רואה אותם גם בפיזור חתונות במגזר הערבי, אין הנחות בעניין הזה, אתה רואה אותם גם מול מוסדות חינוך, רואה אותם גם מול המגזר החרדי, ואני חייב להגיד לך שאני מוצא את עצמי משיב לרבים רבים מהציבור, אני לא מצליח לכולם, על כך שהמשטרה איננה אוכפת באופן בררני, וזה מגיע מכל קבוצות האוכלוסייה. מפגיני הימין חושבים שזה משטרת מנדלבליט, מפגיני השמאל משטרת אוחנה, החרדים חושבים שמתנכלים להם ואוכפים אכיפת יתר נגדם, וכך גם אחרים. האכיפה היא באמת, זו הנחיה שלי בכל אופן, היא שוויונית, משום שהנגיף לא יודע להבחין בין אדם לאדם ובין אוכלוסייה לאוכלוסייה, וכך... ובפועל, אבל בפועל, מערכת החינוך החרדית פתוחה כבר שבועות ארוכים, בניגוד לחוק, וחוץ מאכיפה פה ושם בקצוות, אנחנו לא באמת רואים שמשטרת ישראל עצרה את התופעה הזאת. אני חולק עליך, המשטרה ביצעה עשרות, ולפי דעתי גם מאות ביקורים במוסדות חינוך, אלה מהם שנמצאו פתוחים, והם לא רבים, אני חייב להגיד. גם קיבלו קנס של 5,000 ש"ח, גם סגרו ופיזרו, המשטרה אכן פועלת באופן שוויוני כלפי כל האוכלוסיות. עכשיו, ושאתה תמצא תמונה של מקום פתוח, זה כמו שתשלח לי תמונה של רכב חוצה עוקף בפס לבן. בוודאי שיש עבירות על החוק, אחרת לא עצור במשטרה. יש עבירות, אגב, יש גם חוק שאסור לרצוח ואנשים רוצחים. אז המשטרה לא תגיע ולא יכולה להגיע לכל הפרה,
אבל היא מגיעה לחלק מההפרות, והמטרה היא לייצר הרתעה בכל המישורים ובכל האוכלוסיות. טוב, דבר אחרון, אי אפשר שלא לשאול אותך, השר לביטחון הפנים, מה קורה עם מינוי מפכ"ל? יש לנו ממלא מקום ברשות המשטרה, ניצב מוטי כהן, שעושה את עבודתו כבר כמעט שנתיים כממלא מקום, לא עדיף להפוך אותו כבר לקבוע? שאלה מצוינת, אני חושב שיש צורך במפכ"ל קבוע למשטרת ישראל, בלי להיכנס לזהות שלו בשלב זה, אבל אני חושב שהשאלה... אני החלטתי לעשות לובי עבור מוטי כהן, בגלל שהוא עושה את עבודתו כבר כמעט שנתיים, ושמו ותמונתו כמעט לא מוכרים בציבור, האיש בא לעבוד, לפחות עושה רושם. בכל אופן, אני חושב שהשאלה הזאת צריכה להיות מופנית לכחול לבן, משום שאנחנו עמדנו בחלקנו בהסכם בהקשר הזה, ומיד בסמוך לאחר הממשלה, הקמת הממשלה, באנו להקים את אותו צוות פריטטי, שידון באופן קיום וביצוע המינויים הבכירים, לרבות מפכ"ל, והצד השני ממהן לעשות זאת. כלומר, הם נמצאים... אבי ניסנקורן התראיין כאן בתוכנית ואמר שאתם אלה שהם ממהנים לעשות זאת. שקר וכזב. אני קובע ואומר, אני לא חושב שהוא אמר את זה, לא שמעתי אותו אומר את זה, אבל הדבר הזה הוא שקר וכזב. אני אישית ניגשתי לאבי ניסנקורן בסמוך לאחר הקמת הממשלה, אמרתי לו, אבי, בוא נקים את הצוות, והוא אמר לי, לא, אני לא חושב שיש מקום לשנות את השיטה הקיימת, אבל תראה, יש הסכם, אנחנו חתומים על ההסכם, וסעיף שאתם חתומים עליו. אז אמר, טוב, אני אשאל את בני, כן, בני גנץ, ואני אחזור אליך, והוא לא יודע אם דיבר או לא דיבר, בכל אופן התמאמה, ואני ניגשתי לבני, ואני אמרתי לבני גנץ, בני, יש הסכם, אנחנו צריכים לקיים את זה. ועד היום, כאמור, הם נמצאים בהפרה מתמשכת, כל אמרה אחרת היא שקר וכזב, אני מעיד באופן אישי. יש במשרד שלך תמונות של כל השרים הקודמים לביטחון הפנים? למיטב ידיעתי כן, לא בדקתי את זה, ואני מניח שכן. למה? אז אתה בטח מכיר את שמו ותמונתו של יעקב אדרי, שהיה שר לביטחון פנים מטעם קדימה. היום הוא ראש העיר אור עקיבא. היית מעודכן מראש בחשדות לשוחד נגדו? תראה, בעיקר בנושא של חקירות של אנשי ציבור, אני משתדל להדיר את ידיי ורגליי, לא להיות מעורב בחומר פנימי מתוך חקירה. אני מתעדכן, כמו כל אזרח. לפעמים גם מעדכנים אותי כמה דקות לפני התקשורת, אתה יודע, שיש מעצר או שיש בפרטי החקירה, ואני רוצה להזכיר לך בהקשר הזה, שרוב המקרים שבהם ראשי רשויות, ולצערי היו לא מעט כאלה בשנים האחרונות, נעצרים בכל תרועה רמה, ומסתיים ללא כתב אישום ובשחרור. אני מקווה שכך יהיה גם הפעם, אבל כאמור, אני לא אומר את זה כמי שמעורב בפרטי החקירה, כן. אני אומר את זה כאיש ציבור. טוב, המרואיין שאחריך ודאי ישמח במשפט האחרון שאמרת כאן, אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים מהליכוד, תודה רבה לך. תודה, אישה.